מאוד מאוד חריף, אבל מאוד מאוד טעים. על מה שמים? על השיפודים שתכף מגיע. יהיה רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתולכנו לשלום, ותצעידנו לשלום, ותדריכנו לשלום, ותשמחנו לשלום. יום שלישי, 26 לשישי, יום בהיר וצח, היעד היום ברציה, המראות התת-קרקעיות, ובצד רואים מחנאי כחול, צמח פרח מדהים בארץ וברוד. אקוארי! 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 יאללה, אני הבאתי אותך. אני חשוב, תמענה היא. הכפר והשוק בו ביקרנו מיושב על ידי פליטי השואה הארמנית שהגיעו מארצות שונות, בעיקר מטורקיה. אנשים קשי עורף שלא הסבירו לנו פנים. חוץ מהאישה הזו ששוחחה עם דבורה בשיח חרשים שלא הבנו בו כלום. עיר המערות היא מקום מופלא, ממש מקום מופלא. איך בנו את זה, איך זה הסתדר, איך אנשים הגיעו לשם, איך הם יצאו משם, איפה הם עשו את כל הקניות שלהם. מדובר על משהו כמו 150 או 180 שנה שכל העסק הזה היה פעיל. בשיא היו פה עשרות אלפי תושבים עם חיים שלמים. זה לאו דווקא, זה מתוך בחירה, זה לאו דווקא מתוך התגוננות. ואחרי הרעידת אדמה הגיע גשם מאוד מאוד חזק וכמעט אכל את הרס. תקופת השיא היו פה גם כנסיות וגם בתי בד. ברעידת אדמה הגדולה שהייתה במאה ה-14 התמוטטו רוב הקומות האלה, ואז נפתח חלון, בעצם סוג של חלון גיאולוגי. תחשבו שיש לכם מין כוורת שאתם עושים בחתך ורואים את החלונות מהצד. מה זה היום? היינו בים של פרחים. זה פריחה כזו וכל כך הרבה סוגים, וזה היה נפלא. נפלא ממש, הרגשתי כאילו שאני פורחת. קשה לי לנשום מרוב התפעלות וכיף. בוקר, בוקר כזה מדהים, אנחנו מרגישים בגן עדן. החבר'ה האלה הם דורי דורות נוקדים, והם כל שנה מגיעים לאזור הזה, לוקחים מסעית, מעמיסים את כל הציוד על המסעית, שולחים את המסעית קדימה. מגיע חיל חלוץ, מכין פה את המחנה, כל שנה באותו מקום. הם צועדים ברגל עם הכבשים, 7 ימי מסע, sure. עד הנה, ופה הם מתנחלים לארבעה חודשים. אחרי 4 חודשים הם חוזרים חזרה עם 7 ימי מסע וחזרה ברגל. שכל אחד יש לו את האזור שלו? כל אחד יש לו את האזור שלו, יש מין הסכם לא כתוב, אבל כל אחד יודע איפה המיקום שלו, זה גם מקובל על השלטונות, והם רואים פה ברשות. את אשדוד. את אשדוד. עדין כלבת? לא. אני הייתי בזמן. לא, פח די יש. אה, תח. רב יונק, שטוב. נה, נה, פצ'ימו איתי, נה, מה, מה, מה. לא, נה, נה, סן בואו נהיית מסן נהי. מה שאלת אותו? למה הוא לא הולך עם הכבשים? אחרי שהכבשים התכנסו בדיר,
כינסנו עצמנו לפיקניק מעשה ידינו ליד אגם טבת שקורי. רבותיי, אין פה קצב לעגבניות. מה זה? אני ביקשתי כף. כף, אין? כף ליצחק. אתה עושה את זה יפה מאוד, בקצב מצוין. ריבלי, עבר את המסעדה. אתה יכול להיות מסעדן. אפשר לגש לה עכשיו לאגם, יש פה פורל. לאגם, מולה, להביא פורל מהאגם, תראי. למה, הם לא רוצים? אנחנו נמצאים בפארק בורג'ומי, שזו שמורה מאוד יפהפייה, עם עצים, אשור ענקים, הכל ירוק, הכל מדהים. תענוג, תענוג פשוט לטייל במקום, מקום מרגוע, מקום של כיף. ואני נהנה לטייל פה עם חברים כמו יוסי. 200 שנה של שלטון רוסי וגם סובייטי. אז בתקופה הזו אנחנו מדברים על שליטה רוסית עוד לפני הבולשיביקית, עוד לפני הסובייטי, והרוסים מאוד אהבו את המקום הזה. אנחנו לא התלהבנו במיוחד מהפארק, ולכן שמנו פעמנו לצפון, לקווקז הגבוה, לעיירה גודאורי הקרה, רק כדי להקשיב לשירי האהבה של שוטה רוסטבלי, המשורר הלאומי הגיאורגי, מוקראים בחן על ידי מוריס ליד האח הבוערת. למלכה נרונה בדמעה בדם נמלחת, שאותה הללתי שבע ברננה היטב צולחת, סוף זקוב היה לי חרת, דווי דמעה קולחת, השומע תנחת בו בחנית בלב פולחת. אנוכי נגיד רוסטבי, שמתי זאת על צווארי, כי בשל מנהגת חיל אשתגע לעין הברי. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, על העולם והעיקר והעיקר לא לפחד, לא לפחד כלל, והעיקר והעיקר לא לפחד כלל. הדרך הצבאית הגיאורגית הוא השם ההיסטורי לדרך ראשית החוצה את הרי הקווקז מגיאורגיה לרוסיה. אורכה 208 קילומטר והיא מקשרת בין טיביליסי לוולדי קווקז ברוסיה. אנחנו פנינו לכפר אזבגי וכנסיית השילוש הקדוש. בינתיים אכלנו פיתה גרוזינית טריה מהמאפייה שבדרך. אמן. וואי, זה טעים. וזה טעים. וואלה, זה טעים. היינו, עלינו למעלה לכנסייה, מאוד מעניינת, אני לא יודעת אם היא מאוד מיוחדת, ראיתי כבר כנסיות יותר יפות ממנה, אבל היא הייתה מעניינת, העלייה הייתה קצת קשה. מעלה יש נזירים. הכנסייה יכולה לשמש כנקודת תצפית בתנאי ראות טובים. יש לנו עוד את יום המחר, שבו אנחנו בעצם מגיעים לעיר, ואחר כך טסים הביתה. הדרך לטיביליסי יפה ומעניינת, עוצרים ליד מבצר אננורי והכנסייה שלידו, משקיפים לאגם ג'ין ואלי, קונים כמה מציאות וממשיכים לבירה טיביליסי. שם נשארו לנו עוד כמה שעות עד הטיסה, וננצל אותן עד תום. מה זה אומרת? שאם באת ברע, בידיים ענית חרב.
ואילו אם באת בטוב, כוס היין בידה השמאלית. זו מאמא גיאורגיה משקיפה לעיר. אין כמו השוק הססגוני כדי לסיים את הטיול. נודה לנזי ומוריס על הדרכתם ונחזור הביתה עמוסי זיכרונות וחוויות. Yeah.